מזל טוב. וואו, תודה רבה. שיהיה הרבה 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 הרבה, ששמחו, שיהיה לך הרבה אושר ואושר. אמן. שם יעזור, נשמע רק בשורות טובות. אמן, אמן. וגם אני מברכת אותך, אומרים שזה למי שיש יום הולדת, גם כן. יכול לברך, נכון? כן, וואו. שזה אומרים ככה, כן, אני לא יודעת, אצלנו אומרים ככה. אם אומרים שזה סימן שזה נכון. וואו. גם אני מברכת אותך, שיהיה לך מזל, אושר ומה שאת רוצה, שכל החלומות שלך יתגשמו. אומן, אומן. אומן. מה נשמע עוד? כן, ככה, הכל בסדר.